חברים, נפתח 10 פסטיבל הקידוק עם חבר שייכות נקרא למי זה דבר יותר טובים. אם הוא מסוטן זה 20 סבים, אני מגרש את כל מה שיוצא כאן וגם מה שיוצא לו. תלו, איזה סתם. אני מכבד את הצופים שלך. אין לי אורה. אני אפעיל לך מה זה, אני הולכת לפרק אותי. וואי, ולפרק. גרוע. עוד ספוט אחת חלה. עוד ספוט. עוד שלוש ספוט. עוד ספוטים. אוי, סוף! יא, בוא נבדוק מה יצא לו. יא, פתח 10. פתח, למה אתה בלתי נראה? מה זה סיגמה? אני לא בלתי. יש לי באג. יאללה, עוד ספוט. זה אני. זהו, ניתן לחברים שאתם רוצים לסיקרט הזה, שימו סאב. טוב, בוא נבדוק עוד מה יצא לו. לסיקרט חברים. כן, מטורף. קומבינציה. בוא נש את המדע הזה. הוא עוד ספוט. שתי עוד ספוט. חברים, אם אתם רוצים את הלסקרט. שווה, שימו סאב אם אתם רוצים את הסיקרט הזה, ביי.